יש לכם בעיות באמונה? אתם לא מתבטלים לרב? לא תמיד אתם הולכים אחרי גדולי ישראל? לפעמים אתם עושים מה שבא לכם? אחרי הסיפור הזה, אני מבטיח לכם שהדעה שלכם תשתנה. תקשיבו אותו לסיפור מצמרי, רבותיי. מספרים על יהודי אחד שהחליט שהוא רוצה להיות מוסלמי. כן, זה היה במצרים, היה שם את הקאדי, את המושל, והיהודי הזה מחליט, אני רוצה להיות מוסלמי. מביאים אותו לקאדי, הקאדי אומר לו, תקשיב, אצלנו אין משחקים. אם אתה משקר, אנחנו... רב אמר יהיה דינך. אומר, אין שום בעיה, אני רוצה להיות מוסלמי. טוב, עושים מסיבה גדולה, יהודי רוצה להתאסלם, צריך לעשות מסיבה גדולה, בראש עם, הדרת מלך, כן, לפרסם את הדבר הזה, את הסיפור הזה, ובאמת עושים מסיבה גדולה, מפרסמים את הסיפור הזה, מזמינים את כל האנשים החשובים, והקאדי המלך המושל מזמין את כולם לראות איך יהודי הופך להיות מוסלמי. הוא פונה לחייט ואומר לו, תתפור לי בבקשה חליפה, כמו שמתאים למוסלמים, חליפה מוסלמית אותנטית, שתתאים ליהודי הזה שרוצה להמיר את דתו. והנה החיית לא יודע מה לעשות. אני אסייע בידי עוברי עבירה, אבל אם אני לא אציית למלך, המלך יהרוג אותי. אז מה הוא עושה? הוא באמת תופר את החליפה מתוך צער גדול, עד שהוא מחליט להתייעץ עם אחד מגדולי ישראל שהיו באותו דור. אחד מגדולי ישראל שהיו באותו דור זה רבי יעקב אבוחצירא. רבי יעקב אבוחצירא, רבותיי, אומר לו, תשמע, תתפור לו את החליפה, אבל בצווארון של החליפה תכניס את הקמע שאני אתן לך. ואז יהיו בעזרת השם בשורות טובות. וככה עושה החיית, הוא תופר את החליפה, בצווארון הוא מכניס את הקמע שנתן לו רבי יעקב אבוחצירא, תופר את זה שלא יראו, ומעבירים את החליפה למלך, לקאדי, הקאדי לוקח את החליפה, נותן אותה ליהודי, היהודי מודד, חליפה תפורה, כמו שצריך. והנה רבותיי, איך ששמים עליו את החליפה, כבר כל המוזמנים נמצאים, כל האורחים נמצאים, המלך נמצא, שירים, תזמרות, איזה אירוע גדול הפקה כדי לעשות חילול שם שמיים. והנה רבותיי, איך ששמים עליו את החליפה, הוא צועק, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוא אומר, מה אתה עושה? עוד הפעם, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה אתה עושה? ככה שלוש פעמים הוא צועק שמה ישראל, ועושה קידוש שמיים מול כל המוסלמים שהיו שם. המלך התעצבן מאוד, אומר לו, מה אתה עושה? אתה אמרת שאתה רוצה להיות מוסלמי. אומר, נכון, אני לא יודע מה קרה לי. אתה הבטחת, עכשיו אתה תענש. וגזרו את דינו לתליה. רבותיי, גוזרים את דינו לתלייה, תולים אותו, והיהודי מת. מביאים אותו לקבורה, קוברים אותו באדמה, ואחרי כמה ימים המלך עצבני, אומר, זה לא מספיק, הוא עשה חילול שם שמיים, הוא פגע בנו מאוד, אני רוצה שתוציא אותו מהקבר, ואנחנו נענה אותו בעינויים ונבזה את הגופה שלו. ואז הולכים לקבר, פותחים את הקבר, מחפשים, אין גופה. מחפשים את היהודי שנקבר שם, אין גופה. לא יודעים מה לעשות, אומרים לקאדי, למושל, אין גופה. אומר, מה זה אין גופה? עכשיו קברנו אותו, תוציא אותו מהאדמה. אמרו לו, אדוני המלך, אין גופה. ואז מה עושים? המלך אומר, אם אין גופה, זה רק החכם של היהודים שבטח עשה איזה כישוף. תביאו לפה את החכם של היהודים. לחכם של היהודים קראו רבי יעקב אבוחצירא. הולכים לרבי יעקב, אומרים לו, המלך קורא לך. אומר, אני מצטער, הרוצה את הרב, יבוא אליו. הולכים למלך, אומרים לו, אומר, היהודי, החכם היהודי אמר, הרוצה את הרב, יבוא אליו. אומר, הוא לא מתבייש? תגידו לו שהמלך קורא לו עכשיו, מיד. הולכים לחכם, מצטער, הרוצה את הרב, יבוא אליו. וככה פעם פעמיים, עד שבפעם השלישית, אומר המלך, אם הוא לא מגיע עכשיו, רב אמר יהיה גורלו. הולכים לצדיק, אומרים לו, תראה, כבוד הרב, הוא אמר, אם לא תבוא עכשיו, רב אמר יהיה גורלך, יגזרו גזרות קשות על כל היהודים. אומר הצדיק, אין בעיה, תגידו לו שאני מגיע, אבל כל צרת שאני עושה בארמון, אחד מבניו של המלך ימות. אמרו את זה למלך, אמר המלך, אני לא מפחד, מי שמחליט בין חיים למוות זה רק הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא מחליט, רק אלוקים, אללה הוא אכבר, הוא מחליט מי יחיה ומי ימות, לא החכם היהודי. אומר, אין בעיה, החכם היהודי מגיע, אומר להם, להתחיל לצעוד, אמרו לו, תתחיל לצעוד. הוא עושה צעד ראשון, פתאום צעקות, אללה הוא אכבר, אללה רחום ראיס רחמן, אוי ואבוי, כולם צועקים, מת הבן הראשון של המלך, נפטר. אומר להם החכם היהודי, רבי יעקב אבוחצירא, להמשיך עוד צעד? אמרו לו, מה להגיד לו? תגידו לו שימשיך, זה מקרה, מה קורה? אנשים מתים, מה לעשות? קורה, שימשיך. הוא עושה עוד צעד, עוד אחד מהילדים מת. וככה רבותיי, הוא עושה עוד צעד ועוד צעד, עד שתשעה מבניו של המוסלמי, של הקאדי, של המושל, נהרגים במקום. מאז, עצרו אותו קודם כל כמובן, ומאז רבותיי, הם הבינו שאם היהודים לא מתעסקים. למה? הצדיקים רבותיי, כל כך קדושים, שמי שפוגע בצדיק, אומרת הגמרא מסכת שבת דף קוף יוצאת עמוד ב', מי שפוגע בתלמיד חכם, מי שפוגע בצדיק, אין רפואה למכתו. היה איזה אחד שביזה תלמידי חכמים, מה עשה? הלך לרב, הרב ימצא לי תשובה. הרב אמר, אין בעיה, תביא לי ליטר זהב, משקל ליטר, זהב ומשקל ליטר. אמר, מה, וזהו, היה לו ספק, פה ושם, זה היה בדיוק בהילולה של הרמב״ם, ובהילולה של רבי יעקב אבוחצירא, בכף בטבת, שזה ההילולה של שניהם. אז הוא דחה, אמר, לא יודע, לא מאמין, נראה לי, הרבנים האלה רק מחפשים כסף, תתתי, תתתם.
לא עשה את זה. ואז הוא בא למחרת עם ליטר זהב, התעשת, אמר, טוב, פגעתי בחכם, אני רוצה לחפר, שאני לא אחפר למעלה, זה הרבה יותר חמור. בא עם ליטר זהב. אומר לו הרב, אני מצטער, אני כבר לא יכול לעזור לך. הרמב״ם, שזה היה יום ההילולה שלו, אמר, מי שפגע בתלמיד חכם, אין רפואה למכתו, אבל אם ייקח ליטר זהב וייתן לתלמיד חכם, יחופר לו. וכיוון שזה היה הילולה של הרמב״ם, עכשיו כבר עבר הילולה של הרמב״ם, אני לא יכול לעזור לך. אותו אדם היה חסוך בנים, לא היה לו ילדים. לכן רבותיי, תיזהרו בכבוד חכמים, אל תבזו תלמידי חכמים. גם אם אנשים באים, מספרים לכם סיפורים, תגיד, אני לא שומע, למה יש לנו פה עלייה? כדי לסתום את האוזן, אנחנו לא שומעים, לא רוצה לשמוע שום דיבור על גדולי ישראל. יהי רצון שזכות האביר יעקב תגן בעדנו, ונזכה בסייעתא דשמיא לכבד ולהוקיר את לומדי התורה. אמן ואמן.